גמלאיות וגמלאים יקרים, ינואר מביא עמו התחדשות והזדמנות בפעילויות, במפגשים ובתחושת שייכות. נמשיך לפעול למענכם ולהציע תכנים ויוזמות שנבנו במיוחד עבורכם. תוכלו לצפות בסרטונים ובתמונות ממסיבת החנוכה, נהנינו מהמחזמר הלב שלי בחר. בהרצאה במכללה שלנו המתקיימת מדי יום שלישי ביד לבנים, בערב זמר עם יוסי לב וחבריו. כמו כן, בחוברת החוגים החדשה לשנת 2026 שמתחילה ב1.1.26, מאיצה בכם להירשם לחוגים וההרצאות שלנו. בהנאה מהמופעים והטיולים בינואר, מאחלת לכם בריאות וחודש טוב. שרה זכריה.